חדשות השבת, מאולפני כאן בירושלים. הערב בחדשות השבת. האבא מדבר. قبل ليموت بخمس دقائق ودت لي فيديو مرت اخوي على الواتساب هاي اخر اخر فيديو كان له بيقول لي هيك ابيب של אמר חוג'יראת בן ארבע שנהרג שלשום מכדור תועה בגן השעשועים בריאיון לחדשות השבת. מתקרבים ל-20,000 מאומתים. זינוק חד במספר החולים הקשים, קבינט הקורונה צפוי לבטל את התו הירוק בקניונים. מספר החולים קשה הוא כ-30 ביום. אם זה אכן יימשך כך, אנחנו בעוד כ-10 ימים נהיה עם בסביבות 100 חולים קשה ביום. נחזור חזרה למצב שראינו, עומס מאוד גדול בבתי החולים. הרוג ישראלי בקזחסטן. לבן קודיאשווילי, בן 21, שהתגורר במדינה, נורה למוות במהלך המהומות האלימות בעיר אלמטי. מאמצים להבאת גופתו ארצה. הירי קרה בזמן נהיגה, הוא נורה למוות במקום. הוא בצל. אני מפחד לגלות שיום אחד אני זה בעצם אבא שלי. גם אני יש לי את החייל הקצה כזה. סיפור חייו ומותו בטרם עת של גיא בלילה, יוצר הסדרה המצליחה בני אור. המצלמה. זה היה הכוח שריפא אותו, ואני חושבת שזה גם מה שהרג אותו. חיבורת מחדר הגינקולוג. זה מישהו, כאילו הוא נס לך את הנפש. את יוצאת מהחדר, ואת אומרת לעצמך, למי אני אתלונן? מי יקשיב לי בכלל? פרשות ההטרדות המיניות של גיא רופא ומנחם אלקלעי ועדות חדשה נגד גינקולוג ממרכז הארץ, איך נכשלת מערכת הבריאות בהתמודדות עם הטרדות מיניות של רופאי נשים. 133 תלונות על הטרדות ותקיפות מיניות. איפה המערכת? למה יש את כל הטיוח הזה? נורם ירושלמי. Once in the Netherlands, fuck off you Muslim, and the next venue someone put a note. Don't tell lies, Jew. המסע המיוחד של מורד שנן, טורקי ארמני יליד ירושלים, שהקים להקת רוק כבד ישראלית-פלסטינית, הפך לסיפור הצלחה בינלאומי. מסובבים כל העולם וחוזרים לירושלים. חדשות השבת עם דוב גילהר. שלום לכם, ערב טוב, שבוע טוב, אנחנו עם הקורונה שממשיכה לשבור שיאים. 18,780 מאומתים התגלו אתמול בישראל, עוד שיא מתחילת המגפה. מספר החולים קשה קפץ ב-30% ל-172. שיעור הבדיקות החיוביות כמעט ב-10%, 9.5%. ועוד מספרי המאומתים שוברים שיאים. עמיחי שטיין, כתבנו, מצטרף אלינו. עמיחי, שלום. לא רק שלא צפויות מגבלות חדשות, אלא מחר הממשלה צפויה לאשר את ביטול התו הירוק של הקניונים. נכון דווה, אנחנו מדברים על תחזית של 40,000-50,000 מאומתים בסוף השבוע הקרוב, הבא למעשה, ומחר מנגד הממשלה הולכת לאשר את אולי ההגבלה היחידה המשמעותית שהם שמו בה שבועות האחרונים במדינת ישראל, אותה הגבלה של תו ירוק בחנויות בקניונים. אז למעשה הממשלה תאשר מחר את ביטול התו הירוק בחנויות בקניונים, ותאשר מעין תו סגול מחמיר לכל החנויות, תהיה חלוקה בין חנויות גדולות לחנויות קטנות, והיא תאפשר גם לבעלי הקניונים, שים לב לנקודה, אגב, אני אומר תאפשר לבעלי הקניונים להציב איזשהו גדר סביב מתחמי האוכל, ושם כן לנהל את המקום על פי תו ירוק, אבל כאמור למעשה, מחר אנחנו אומרים שלום גם למגבלה הזאת, וגם השבוע, אם תרצה, קבינט הקורונה הולך להתכנס, וגם הוא לא הולך לקבל החלטות על הגבלות נוספות. כלומר, הממשלה, גם במסר שהיא מעבירה בימים האחרונים לשרי הממשלה, אומרים להם, למעשה, האסטרטגיה של ישראל כרגע זה התחסנות, זה מדיניות בידודים אולי יותר מקלה, אבל כאמור, אין שום הגבלות חדשות על הפרק, למרות שהמספרים שוברים שיאים. עמיחי, תודה רבה. עם העלייה החדה במספר המאומתים, גם במספר החולים קשה, נפתחות מחדש עוד ועוד מחלקות קורונה בבתי החולים. מספר המאושפזים מצב קשה, כאמור, 172, רחוק מקצה הספיקה של מערכת הבריאות, אבל לא לוקחים סיכונים. הנה הפרטים בכתבה של סולימן מסוודה. שלום, אנחנו נמצאים כאן במחלקת קורונה של בלינסון בחניון התת-קרקעי במינוס 4. כך נראית מחלקת הקורונה החדשה של בית החולים בלינסון בפתח תקווה, שנפתחה בגלל גל האומיקרון. כרגע אנחנו נמצאים על 16 מטופלים. פתחנו את המחלקה ביום שלישי השבוע.
אלו המטופלים. אנחנו בעיקר רואים את אותה אוכלוסייה קשישה לא מחוסנת שחוזרת להגיע לבית החולים במצב קשה. מספר החולים במצב קשה עומד כרגע על 161, מתוכם 46 מונשמים, הרחק מאוד מהתחזיות הקודרות של משרד הבריאות. בכל מקרה, בבתי החולים נערכים לעלייה חדה במספר המאושפזים. מזה שלושה ימים מספר החולים קשה ביום הוא כ-30 ביום, זה בערך פי שלוש ממה שהיינו לפני כשבוע. העלייה במספר הנדבקים גורר בסופו של דבר עלייה בקשים רק תקופה מסוימת אחר כך. אם זה החל ימשך כך, אנחנו בעוד כ-10 ימים נהיה עם בסביבות 100 חולים קשה ביום, ונחזור חזרה למצב המצבים שראינו מתחילת המגפה, שבהם ראינו עומס מאוד גדול בבתי החולים. בינתיים אין מספר מדויק של חולים במצב קשה שאם נגיע אליו, מערכת הבריאות תקרוס. אבל יש הערכות שנסמכות על ניסיון העבר. אני מעריך שהמספר שבין 1,200 ל-1,500 חולים קשים הוא עומס גדול מאוד על המערכת, ואנחנו נשאף לא להגיע אליו. למעשה בשבוע האחרון אנחנו מדי יום עדים לעוד ועוד אנשי צוות שנמצאים מאומתים לקורונה. אנחנו נערכים לפצל צוותים של מחלקות כדי לפתוח עוד מחלקה פנימית נוספת. נושא אחר שאותו הממשלה לא מצליחה לפתור הוא העומס במתחמי הבדיקות. לפי שינוי המדיניות האחרון, מי שנמצא מתחת לגיל 60 יכול להסתפק בבדיקת אנטיגן ביתית, זאת כדי להימנע מהתורים הארוכים שראינו בשבוע האחרון. הדבר שאפשר לעשות זה להגביל התקהלויות ככל האפשר, זה אחריות אישית והישמרות מיציאה למקומות שבהם אתם יכולים להידבק יותר, ופשוט לנסות כל אחד לשמור על עצמו ככל האפשר. אז בשורה התחתונה, הממשלה ומשרד הבריאות שינו את מדיניות הבדיקות כדי להימנע מתורים ארוכים במתחמי הבדיקות, למרות שבדיקות האנטיגן אינן מדויקות, והאחריות עוברת לאזרח שמאס בקורונה ובשינוי התדיר בהנחיות. באמת, כתפינו קורעות מאחריות, דקלה רון ספרן, כתבתנו לענייני בריאות. שלום, ערב טוב. את מדווחת הבשורה מעט אופטימית. נכון ששיא התחלואה יהיה במהלך חודש ינואר, אבל לקראת סוף החודש, דעיכה, זאת התחושה. הערכה של גורם במשרד הבריאות, אנחנו בעצם צפויים לראות שיאי תחלואה בשבועות הקרובים, אבל הערכה היא שלקראת סוף חודש ינואר כבר נראה את הפיק והגרפים יהיו כבר בצד היורד, כלומר שבסוף החודש הזה, בעוד כשלושה שבועות, כבר נראה ירידה בתחלואה בקורונה, בעצם גל האומיקרון יגיע לסיוע וכבר ירד. בינתיים האסטרטגיה היא להגן על האוכלוסיות הרגישות, הם אלה שאמורות לעשות את בדיקות PCR. אתמול הפרויקטור, פרופסור סלמן זרקה, פוגש את מנהלי בתי האבות, ואומר להם שהם חייבים להגביר את הפיקוח על המבקרים בבתי האבות, רק מבקר אחד לאדם אחרי שעשה בדיקת PCR, והקריאה היא גם לאנשים בקהילה, גם לאנשים מבוגרים ובסיכון שנמצאים בבתיהם, לשמור על עצמם יותר מהרגיל, לא להגיע להתקהלויות, ולהיפגש בצורה מצומצמת עם אנשים אחרי שעשו בדיקות. עדכנו על כמעט 19 אלף מאומתים אתמול, אבל השבוע אנחנו נצטרך להתרגל למציאות שבה המספרים לא ברורים, לא ידועים, וזה גם ישליך על הטיפול בחולים הקשים. חשש במערכת הבריאות בדיוק מפני כך. כלומר, אנחנו לא נדע מה היקף התחלואה באוכלוסייה. אתה לא יודע כמה אנשים יעשו את בדיקות האנטיגן הביתיות. אם יעשו נכון. אם יעשו נכון, אם לא, אם יגיעו אחר כך לעשות בדיקות אנטיגן מוסדיות, ולכן בעצם בתקופה הקרובה, מהשבוע, אנחנו לא נדע באמת מה היקף התחלואה באוכלוסייה, והחשש הוא שבעקבות כך יגיע גל משמעותי מאוד של חולים קשים לבתי החולים, כשלא יהיה על כך מידע מוקדם, מכיוון שלא נראה את העלייה במאומתים. לפני כן, עד עכשיו הייתה דינמיקה במהלך המגפה שהייתה עלייה במאומתים ואז חולים קשים, זה כבר לא המצב. ולכן יש חשש גדול מפני עלייה מסיבית בחולים הקשים בבתי החולים. אנחנו ראינו עכשיו גם בכתבה של סולימן, פותחים מחלקות חדשות, פותחים גם את המתחם התת-קרקעי בבית החולים בלינסון. החשש הגדול הוא בתקופה הקרובה ממה שיקרה שם. ועוד מילה אחת, בעקבות השינוי במדיניות של הבדיקות, משרד הבריאות מוציא הודעה מאוד חריגה הערב לגבי מסרונים שעלולים לקבל אזרחי ישראל מחר ובימים הקרובים, שאינם רלוונטיים. כלומר, שגויים, מסרונים שגויים. שבעצם מתייחסים למתווה הקודם שכבר הוא לא רלוונטי. לא כדאי להתקן את המסרונים במקום להודיע שהם שגויים. אולי היה כדאי, אבל כנראה שיש שם איזה בג במערכת או משהו כזה. בכל מקרה, אם אתם מקבלים מסרון שאומר, תיכנסו לבידוד בשונה מהמתווה החדש, פשוט תתעלמו ממנו.
תודה, דקלה. העולם מתחיל לשנות את המדיניות שלו כלפי ישראל. גרמניה כבר רואה בישראל מדינה אדומה, כך מעדכן שרון עידן, מדינה שמחייבת בידוד. אבל ממחר ישראל משנה את המדיניות כלפי העולם. לא יהיו יותר מדינות אדומות, תיירים יוכלו להיכנס במגבלות, אין ערים אדומות, מתווה הרמזור יבוטל בבתי הספר. אז מה זה אומר? הנה אסף אוזיילוב מנסה להבהיר. ממשלת ישראל מבינה, גם את הגל הזה המדינה פספסה. למרות המון ניסיון קודם, בפעם החמישית ישראל לא השתלטה על הנגיף. לכן מסוף השבוע הזה המדיניות משתנה. בעולם אין יותר מדינות אדומות, כולן כתומות. ישראלים יכולים לצאת ולחזור. שזה בכיוון הנכון. הכל נעשה יותר קל. וככה צריך. התחלנו את הטיול עם בלגיה כתומה. היא הפכה להיות דקה לפני הטיסה האדומה, היינו בבידוד מלא, ואז היא הפכה להיות כתומה חזרה, איך שיצאנו מהבידוד. תנו לחיות. למה התחסנתי? שאני יכול להיות חופשי, לא? מה שנכנס כבר נכנס, הווריאנטים וכל הדברים האלה, אין מה לעשות. המצב דומה בכל מוסדות החינוך. ממחר, אחרי תקופה ארוכה מאוד, נעלם מתווה הרמזור. אנחנו מברכים על ביטול הרמזור ועל ביטול אותם 70% התחסנות בכיתות כדי שילדים יוכלו להגיע לבתי הספר והגנים. נכון לעכשיו, עצם ההנחיות החדשות מיישרות קו עם ההנחיות לאוכלוסייה ולא יהיה בלבול. אותם הנחיות יחולו גם על הילדים. אבל דווקא כעת הורים רבים אומרים שהם לא מבינים את ההנחיות המבלבלות. כך זה יעבוד בבתי הספר ממחר. במקרה הידבקות שלא מחוסנים, יש לעשות בדיקת אנטיגן מוסדית. חיוביים יישלחו לעשרה ימי בידוד, שליליים לשבעה ימים, והם יוכלו לחזור לבתי הספר אחרי בדיקה מוסדית שלילית. במקרה של הידבקות מחלימים או מחוסנים, יש לבצע בדיקת אנטיגן ביתית או מוסדית. בדיקה חיובית תחייב עשרה ימי בידוד, בדיקה מוסדית שלילית תאפשר חזרה מיידית לבית הספר. בדיקה ביתית שלילית לא תספיק, ויש לבצע גם בדיקה מוסדית. חייבים למצוא את המודל, מודל בדומה לכיתה הירוקה. למידה היברידית לא עובדת, ילדים לא יכולים להיות בבית שבוע שלם, פעם אחר פעם, כל פעם כשיש מאומת. זו דרך מאוד מאוד לא לטובת הילדים. בית ספרנו נסגר בשל ריבוי במקרה התחלואה, ובכדי לבחון ולקטוע את שרשרת ההדבקה. בימים אלו מבצעים התלמידים בדיקות שמטרתן לחזור לשגרה בטוחה. אנחנו מחכים לחזור לשגרה ולפגוש את ילדינו מקרוב. האם אפשר לסמוך על הורים שכבר בזבזו ימי עבודה רבים, שיבדקו עצמאית את הילד וידווחו אמת אם נדבק? אנחנו סומכים על ההורים. יש לנו ניסיון מבדיקות האנטיגן שעשינו אחרי סוכות, מתוך 700,000 תלמידים שנבדקו על ידי הוריהם בבדיקות הביתיות, קיבלנו למעלה מ-600,000 דיווחים אונליין בפורטל בצורה מאוד מדויקת. יש פה אחריות הורית, אחריות קהילתית, ערבות הדדית. וכך, על אף ניסיון עשיר, שוב ממשלת ישראל, הפעם החדשה, נכשלה במניעת התפשטות הנגיף בישראל. כעת לטרגדיה של משפחת חוג'יראת, יומיים אחרי שאמר בן הכמעט ארבע נורה למוות בגינת המשחקים בביר אל-מקסור, אביו מתייצב מול המצלמה ומשחזר בדמעות את הדקות האחרונות בחיי בנו. הנה הכתבה של סולימן מסוודה ומיכל וסרמן. אני מבקש שאתם תעשו סריקה לכל הכפרים, תצאו כל הנשק שלא יקרה לכל המשפחות כמו שקרה למשפחות שלי. רבים באו היום לנחם את משפחתו של הילד המנוח אמר חוג'יראת בביר אל-מקסור. אני מבטיח שמשטרת ישראל תהפוך כל אבן עד שאנחנו נשים את היד על הרוצחים המתערבים האלה. אנחנו חייבים כממשלה לעשות את כל המאמצים, א', למצות את הדין עם הפושעים שביצעו את הפשע הזה, אבל ב', להוריד את התופעה הזאת כלפי מטה. הדבר הכי מסוכן זה שהחברה שלנו תתרגל לרצח. יש דרישה מאוד קונקרטית, מאוד עקבית, וזה לאסוף את הנשק מידי האנשים. בריאיון מוקדם לסולימן מסוודה, אביו של אמר מוחמד, משחזר בכאב גדול את מה שקרה שלשום. הוא נזל על הסחת לבית ילעב הוא חפי בן רג'לי, فايم نزلت لبسته جاكيته لبسته برجليه واجت مرت اخوي اخذته هو ولاد اخواني
על המלה הזה ביר المكسور. האב מספר כי היה קשור מאוד לבנו, בן זכר ראשון אחרי ארבע בנות. עמאר بالنسبه لي كان يعني كان قطعه مني ما بينام غير حدي ما بياكل غير معي اول ما بفوت على البيت يعني كان يحضنني ياخذني لحضنه كل ما بدي اطلع من البيت بيقول لي وين رايح بدي اجي معك والله يعني صعب كثير يعني استنيناه يعني يعني استنيناه من 16 17 سنه انه اجى الولد. זה הסרטון האחרון ששלחה דודתו מגן השעשועים לפני הירי הקטלני. فهناك هو يلعب قبل لا يموت بخمس دقائق بالضبط قبل لا يموت بخمس دقائق ودت لي فيديو مرت اخوي على الواتساب وهو بيقول لي هيك بيقول لي هيك بيعطيني لايك باصبعه فالحمد لله فهاي اخر اخر فيديو كان له بيقول لي هيك. بشكر جميع الناس بشكر جميع الناس امبارح بالليل من الحيفة من الكريوت كله اجى علي هون بيسلم علي بيعزيني بعمار يعني كانه ابن الجميع كانه ابن الدولي كلياتها. ببيت مشبط السلام بنصرات وارخت مول معصرام של 4 חשודים بمروות במעסה كולם תושבי ביר אל-מקסור וכולם מכחישים כל קשר לירי. גם במגזר שלנו לא היינו מתעזרים. אם היינו מתעזרים, אם המשטרה היינו יתפוס את כל האנשים. הגיע הזמן שנתעזר. בלי להתעזר ביחד, אנחנו לא נגיע ללם. فعمار ما قعد معي غير يعني 3 سنين و 8 اشهر 4 يعني 4 سنين يعني كلنا بعضنا 4 سنين. خواته يعني متاثرات كثير عليه خواته خاصه اخته الكبيره واللي اصغر واللي اصغر واللي اصغر كل الليل بيسالوني عنه وين عمار وين عمار. امه بتقعد بالليل على الساعه 2 بالليل امه بتقعد بتصحى على الساعه 2 بالليل بتقعد تلملم باواعيه من الخزاين بتضل كل الوقت يعني نفسيتها تعبت شيله يعني كانها فقدت عقلها. بمصدات الخنوخ بيشوف يمشيخوا مخر صبته الروخه لعنيق سيوا للالدين وللمبوغرين شايو يدين ليريا كتلني لاور يوم بجان الشاشوين ولصاد الابل الكبد بمشتره خوششين من معسي نكام شالولين لفروص بعقوبات موتو של ילד קטן. חן מיר קדמנו מצטרף אלינו מברל מקסור. חן, ראינו את שר ביטחון, ראינו את המפכ"ל, ועושה רושם שהמשפחה מבינה שהחיבוק שהיא מקבלת חוצה מגזרים. כן, בהחלט. הביקורים האלה, צריך להגיד, מורגש שהם מותירים כאן רושם עז, ולא בכל יום מגיע מצד אחד אדם כמו שייח ראאד סלאח ובני גנץ, כמה שעות ביניהם לאותה סוכת אבלים לנחם את אותה המשפחה. אני חושב שזה מלמד שמצד אחד, גם בצמרת המשטרה והממשלה מבינים שהמצב בחברה הערבית לא יכול להימשך כפי שהוא. מצד שני, יש גם הרבה מאוד אבות ואימהות שמבינים שבאותה מידה זה היה יכול להיות הבן שלהם, ואחרי המקרה הזה הם מסתכלים על כל המצב בצורה שונה, וגם זה מאוד מאוד מורגש. הדברים שנאמרו כאן בתוך האולם הסגור לבני המשפחה, גם הפנייה של האבא למפכ"ל, תאספו את הנשק, גם האמירה של שר הביטחון בני גנץ, ילדים צריכים להכיר רק כדורי רגל וסל, לא כדור משום סוג אחר, זה מעורר כאן דיון. ובעיקר דברים שאמר למשל השר אלעזר שטרן, שהוא פונה לאנשים שנמצאים כאן, אומר תהיו איתנו, תעזרו לנו גם בדיווחים למשטרה, גם במתן עדויות כשצריך. ודברים מהסוג הזה מעוררים כאן לא מעט הדים וויכוחים. יש כאלה שמסכימים, יש כאלה שרואים בזה גם כהפניית אצבע מאשימה. זה בהחלט מעורר כאן שיח, דובי. חן ביאר מביר אל-מקסור, תודה רבה לך. לבן קוג'אשווילי, צעיר ישראלי בן 22, נהרג אמש במהלך המהומות האלימות בעיר אלמטי שבקזחסטן. קוג'אשווילי, סטודנט לרפואת שיניים, נורה בשעה שנסע במכונית לא הרחק מביתו. הוא הותיר אחריו אישה ותינוק. השלטונות בקזחסטן טוענים ל-50 הרוגים בגל המהומות, אולם מהשטח מגיעות עדויות קשות הרבה יותר. ואיך קשור פוטין לעניין הזה? הנה הכתבה של איתמר מאירי. בעוד שבועיים אמור היה לבן קוג'אשווילי לחגוג את יום הולדתו ה-22. אמש, בערך בשעה 11 בערב, שעון מקומי, נסע במכונית בעיר אלמטי, מוקד המהומות בקזחסטן, נורה ונהרג, לא הרחק מביתו. הוא היה עם עוד שני חבר'ה צעירים באוטו. זה קרה בזמן הנהיגה. הוא נורה למוות במקום, והשני החבר'ה שהיו איתו בעצם נפצעו,
כלומר, אפשר להבין מכך שזה לא איזשהו כדור טועה שהגיע במקרה לאוטו ולרכב, לבית הייתה איזשהו כנראה ירי מקוון. קוז'שווילי נולד בישראל לפני כ3 שנים, נסע לקזחסטן ללמוד רפואת שיניים. הוא נסע לאישה מקומית לפני 8 חודשים בלבד, נולד בנו הבכור. משפחתו אומרת כי לא היה לו שום קשר להפגנות, הוא פשוט היה במקום הלא נכון, בזמן הלא נכון. ניסו ליצור קשר עם הקונסוליה והשגרירות. עכשיו, לא ניתן היה ליצור קשר עם הקונסוליה והשגרירות, כי בעצם השלטר של האינטרנט נותק, לא היה אינטרנט במדינה. גם הקווי התקשורת נותקו. הוריו, שנמצאים בשנים האחרונות על הקו בין שתי המדינות, נלקחו לזהות את גופת בנם ותיארו מחזה מחריד. היו שם איזה כ-500 גופות נוספות. באותו מתחם איפה שהם היו, כלומר המצב שם באמת קטסטרופלי, ואין כרגע קשרי תעופה. אי אפשר לטוס לשם או חזרה, אז צריך אישור מיוחד. אז בעצם ממתינים לזה, ויכול להיות שבזמן שאנחנו מדברים אולי יינתן האישור המיוחל. בינתיים נראה שהממשלה הקזחית ממשיכה לגמד את ממדי ההרג. התקשורת המקומית דיווחה על 26 פושעים הרוגים, כלשון ההודעה, ו-18 שוטרים הרוגים, אולם נראה שמניין הנפגעים גדול בהרבה. הסיטואציה כנראה לא מאוד פריאטנה, אפשר לומר, לא סטרשנה. С этим столкнулись наше государство, наш город. Любимый город, правда. Мы его очень любим. Грустно все, что происходит. Вот потому что мы в Казахстане с самого рождения. И никогда такого не было, как сейчас. אתמול, בניסיון להרתיע את המפגינים, הורה הנשיא טוקייב לכוחות הביטחון שלו לירות כדי להרוג. טרוריסטים по-прежнему наносят ущерб государственному и частному имуществу, применяют оружие в отношении граждан. Правоохранительным органам и армии мною дан приказ открывать огонь на поражение без предупреждения. אלה תמונות של חיילים רוסיים נוחתים היום בקזחסטן לתגבר את הכוחות המקומיים. נשיא רוסיה פוטין ממשיך להיות מעודכן ומעורב. היום שוחח עם עמיתו הקזחי שהודה לו מצידו על התמיכה. בקהילה הבינלאומית פוקחים עין בדאגה לנוכח ההתערבות הצפויה, יש לומר, של רוסיה. Security forces, whether they are Kazakh or whether they are non-Kazakh troops, need to uphold the same human rights standards, which is to show restraint and protect people's rights to demonstrate peacefully. היום נשמר השקט היחסי ברחובות הערים אלמטי והבירה נור סולטן לאחר 4 ימי אלימות. זאת בשעה שהממשל מתחיל בתהליך עריפת הראשים, וכבר עצר את ראש הוועדה לביטחון לאומי ובכירים נוספים בחשד לבגידה. אנחנו אל אסף פוזיילוב. אסף, אתה נמצא באשדוד מחוץ לבית שבו מתגוררת משפחתו של לבן קוג'שווילי, שהיא בישראל, ובכוונת המשפחה להביא את הבן לקבורה כאן בארץ. נכון, הערב שוחח סגן ראש עיריית אשדוד אלי נחט עם השגריר הקזחי לא פחות. הם מנסים לקבל אישור של השלטונות הקזחים להטיס את גופתו של לבן בין ה-22 לכאן לקבורה באשדוד. זה היה אמור לקרות היום, זה כנראה לא יקרה היום. יש בעיה עם קבלת האישורים מסביבתו של הנשיא לא פחות. ולצורך כך, כשהם יקבלו את האישור, הם בעצם יזכרו מטוס פרטי להביאו לכאן. אומרים בני המשפחה לכאן חדשות, לא תיארנו לעצמנו שנמצא את עצמנו בלב התופת תוך 4 ימים בלבד. האירוע הזה הסלים והפך להפיכה קטסטרופלית, ממש כדור שלג. ההורים של לבן נמצאים שם כרגע גם לענייני עסקים, מה שהפך לטרגדיה, וכעת הם עסוקים רק בהבאת גופתו. כאן יש גם בני משפחה שמנסים למשוך בחוטים ואיכשהו לסייע מכאן, מה שלא נראה כרגע כל כך אפשרי. אלה המהומות הקשות ביותר מאז קיבלה קזחסטן עצמאות לפני 30 שנה. עשרות אנשים נהרגו. הנשיא הורה לאנשיו לירות בלי הבחנה, ירי חי במפגינים בלי אזהרה אפילו. ולצערנו, מבין עשרות ההרוגים, גם לבן קוזשווילי, בן 22 בלבד, ישראלי, הותיר אישה צעירה, תינוק בן פחות משנה, זוג הורים, אח ואחות. תודה רבה, אסף, תרגי בהחלט. תודה. זה היה לילה מתוח מאוד בג'נין, אחרי שמנגנוני הביטחון של הרשות הפלסטינית תועדו עוצרים באופן אלים את מוחמד זביידי, בנו של זכריה זביידי, מי שהיה מסמלי האינטיפאדה השנייה, נמנה גם על 6 הנמלטים מכלא גלבוע. אחרי ירי לעבר מבנה הרשות הפלסטינית בג'נין, שוחרר העציר וזכה לקבלת פנים חמה במיוחד. הנה כתבן ערבים, רוי קייס.
התמונות האלה שתועדו אמש בלב העיר ג'נין עוררו סערה גדולה. אחרי שהתברר שמישהו הותקף באלימות מצד אנשיו של אבו מאזן, הוא לא אחר מאשר מוחמד זביידי, בנו הבכור של האסיר המפורסם זכריה זביידי, מפקד גדודי חללי אל-אקצא לשעבר. זביידי בן 18 נעצר עם שני צעירים ממחנה הפליטים ג'נין, מעוז תמיכתו של אביו, מסמלי האינטיפאדה השנייה, ואחד מששת האסירים שברחו לפני כמה חודשים מכלא גלבוע. התיעוד של המעצר האלים הספיק כדי לעורר מהומת אלוהים בג'נין. نصدره للاخ زكريا الزبيدي داخل السجون ونقول له ان عائلتك وابنائك وابناء الشهداء وابناء الاسرى قل لهم اننا بعناقنا حتى الاستشهاد بمشخ شهوت يرو خاموشين لعبر مبنى الممشال של העיר بنيسيون لخبط على نشاف של ابو مازن لشخرر زبيدي ابن اي يد تمتد على ابن اسير ابن شهيد نحن سنكون موجودين في الميدان גם באזורים אחרים בשטחי הרשות, המעצר של זביידי הבן עורר תרעומת. לנקף מכתוף אל עידי, דדהדי להתדעת על מותקרירה. לפי הגרסה של מנגנוני הביטחון הפלסטינים, זביידי הבן ושני חבריו נעצרו אחרי שנהגו באופן מסוכן ברכב לא חוקי שפגע בסיור משטרתי, ושמשפחת זביידי טוענת שמדובר בהתנכלות מכוונת. כאן סייק סיירה קלוני, פרד אורם נסישר, סיירתו, תלו נשבק ועתד עליה, וכאן הוא מנה בן זכריה, וכאן רדהום אינו תודק... שעות ספורות אחרי פרסום התיעוד, הרשות הפלסטינית התקפלה ושחררה לפנות בוקר את בנו של זביידי שזכה לקבלת פנים חמה. اجوا نزلوا سحبوا من السياره وبلش ضرب ولا شيء ما خرفوش ولا شيء اجى واحد قال له هذا بن زكريا ما صدقش قال يا فاضي لا مش بن زكريا بخماس نצלوا את הפרשה כדי לתקוף את הרשות הפלסטינית שממשיכה בדומה לישראל לפגוע בסמלים הלאומיים של העם הפלסטיני. אפילו במשפחת זביידי עקצו את אבו מאזן, שבזמן שבחמאס מבטיחים לשחרר את זכריה זביידי בעסקה הבאה, אנשיו מקים את בנו. اللي صار امبارح ايه من طالب ابو مازن انه فهمونا طب شو اللي عملتوه يعني ليش عملتوا هيك انت شو عملت لفلسطين انت فاهمني شو عملت لفلسطين انت اللي ضربته امبارح هالتاريخ الوطني اكبر منك רק לפני חודשיים הכריזה הרשות על מבצע להחזרת המשילות במחנה הפליטים ג'נין, אך נראה שסגת המעצר של הבן של זביידי מראה שהיכולת של אבו מאזן להשליט שם סדר נמצאת במגמת ירידה, בדומה לפופולריות של הרשות הפלסטינית. נובק ג'וקוביץ' מסתבך מספר אחת בטניס העולמי, לא רק כלו במלונית קורונה מיופשת במלבורן, אלא גם טען כי ניסה להיכנס לאוסטרליה על תקן של מחלים, למרות שהמועד שפרסם להידבקותו בנגיף לא התחבר למפגשים עם ילדים טניסאים שקיים ביום שאחרי ההידבקות כביכול. במקביל מגורשת טניסאית צ'כית מאליפות אוסטרליה הפתוחה בגלל סירוב להתחסן, ועל כל אלה ראש תחום הספורט יואב בורוביץ'. מפגני תמיכה מאולתרים מחוץ למלונית קורונה בפרברי מלבורן הפכו להיות הסיפור הגדול בעולם הספורט בימים האחרונים. This is an unfortunate situation that no one wanted to be a part of, and certainly if Novak had known that it was going to come to this, he wouldn't have boarded a flight to Melbourne and exposed himself to such a debacle. Novak Djokovic, הטניסאי הטוב בעולם, כבר נעול 4 ימים רצופים במלונית קורונה שמהווה גם סוג של מתקן כליאה, כיוון שלטענת שלטונות אוסטרליה הוא נכנס למדינה ללא חיסוני קורונה נדרשים. Rules are rules, and there are no special cases. That's the policy of the government, and has been our government's strong border protection policies, and particularly in relation to the pandemic, that has ensured that Australia has one of the lowest death rates from COVID anywhere in the world. Ultimately, this is the responsibility of the traveller. It is for the traveller to be able to assert and back up
their ability to come into the country consistent with our laws. ג'וקוביץ' טוען כי ניתן לו אישור על ידי מארגני אליפות אוסטרליה הפתוחה להשתתף באליפות שמתחילה בעוד כשבוע, וזאת למרות שלא חוסן כנגד קורונה. וזאת כיוון שהחלים מהנגיף לפני פחות מחודש ואף לא הראה תסמינים. אלא שהממשלה החליטה לנקוט בגישה מחמירה יותר, שאולי תאלץ אותו לעזוב את המדינה כבר בימים הקרובים. Novak Djokovic is waiting for a court decision on whether he'll be able to stay and compete in the Australian Open or be deported. Whatever happens, this has gone way beyond tennis. The world number one is now at the center of a political and a diplomatic storm. בינתיים הצליח ג'וקוביץ' להסתבך היום אפילו יותר כאשר פורסמו התמונות הללו. שלא מחבק ילדים בסרביה, כי ממש לאחר שהתגלה כי הוא חיובי לנגיף קורונה בחודש שעבר. אבל גם זה לא מונע מתומכיו להצר על היחס הלכאורה לא הוגן ממנו הוא סובל בימים אלה, כאשר היום גם נחשפנו לסוג האוכל שאותו הוא מקבל במלונית הקורונה. Your mother, you can just imagine how can I feel. I feel terrible since yesterday, last 24 hours, that they are keeping him as a prisoner. It's just not fair. It's not human. His accommodation. Yes. Terrible. Terrible accommodation. It's just some small immigration hotel, as we can, if it's hotel at all, with some bugs, with it's so dirty and the food is so terrible, so... במקביל לסיפור ג'וקוביץ', פורסם בסוף השבוע כי טניסאית נוספת, רנטה וורצ'ובה הצ'כית, הוסמה במתקן הקורונה, וזאת לאחר שכבר אושר לה להיכנס לאוסטרליה בלתי מחוסנת, ואפילו להתחרות באליפות אחת שכבר נערכה. Tak je to hrozně nepříjemné, protože vlastně to jsou věci, na kterými ani nepřemýšlíte, nečekáte, že vás něco takhle může potkat, protože máte všechno schválené a jedete prostě hrát ten tenis. Nepřemýšlíte nad tím, že někde uvíznete a budete čekat na hotelu, co se stane. במקרה של וורצ'ובה, מארגני אליפות אוסטרליה הפתוחה כבר פרסמו היום הודעה שהיא צפויה לחזור בהקדם לארצה ולא להשתתף בטורניר. במקרה של ג'וקוביץ' עוד לא קיבלנו הודעה כזו. מה שבטוח, הטניסאי הטוב בעולם שממשיך להיות שנוי במחלוקת כל כך מחוץ למגרש, ימשיך לקבל את תמיכת מעריציו. גם אם לא ישתתף באליפות אוסטרליה הפתוחה. קשה במלונית. שעריה של ישראל סגורים לרוב מאז פרצה הקורונה, מה שמונע גם את כניסתם של אלפי בני נוער יהודים שאמורים היו לבוא במשלחות נוסח תגלית. בשבועות האחרונים החליטו בני הנוער לצאת ממחאה שכבר מסירה את הרשת וחותרתה על משקל הסירובניקים מברית המועצות, הכנסת עמי. הנה הכתבה של כתבתנו באירופה, אנטוניה אמין. כן, רוברטו, אנחנו מאוד מצטערים. הסיור של בית הספר בוטל עכשיו. שיחות מהסוג הזה הפכו דבר שבשגרה עבור מנכ״ל ארגון החוויה הישראלית, מי שאחראי לפרויקט תגלית למשל, ולמשלחות של הסוכנות היהודית. Currently, the Israeli borders are still closed. This situation is a real shame. ציפורה אמבר היא אחת מאלפי בני נוער יהודים ברחבי העולם שהמשלחות שלהם לארץ בוטלו בשל הגבלות קורונה. As Jewish people, I believe we have the right to go to Israel at least once in our lives and to experience that feeling of being in your home, even though we are not in our home country. כמעט שנתיים שישראל סגורה בפני זרים, אלא שהילדים האלה לא מרגישים זרים. מבחינתם, ישראל היא הבית. אני עצוב כי אני חושב שישראל הבית שכל הילדים בעולם, ואני רציתי מכיר את ישראל. Bon, j'ai envie de retourner en Israël, comme ça au moins je peux visiter, voir mon pays un peu, parce que franchement, la France c'est bien, mais bon, Israël c'est encore mieux. רבים מבני הנוער האלה תכננו את הטיול הזה כל חייהם. My father did this almost 50 years ago. My sister, my brother did this, and they all say it's the best year of their lives. ומי ישראל לא סגורה? למלכות יופי, לספורטאים מפורסמים ועוד שלל חריגים. אנחנו פונים לכל מקבלי ההחלטות ומנסים לומר להם, אנחנו החמצנו כבר קרוב ל-120 אלף צעירים. אנחנו לא נשיג אותם יותר. אנחנו לא יודעים כרגע איפה הם. ולכן הבקשה שלנו, אנא השבו את תנאיהם לעולים החדשים ולישראלים השבים ארצה. מהשבוע הבא אמנם תותר כניסת זרים לישראל, אך הממשלה קבעה כי קבוצות במתכונת טיולים מאורגנים, ובהגדרה הזאת כלולות גם המשלחות היהודיות, עדיין לא רשאיות להיכנס.
העיתונאי צביקה קליין, שמסקר את יהדות התפוצות, החליט שהגיע הזמן לגרום לפוליטיקאים שלנו להתעורר, ובעזרת הסיסמה הכנסת עמי, הוא יוצר הד ברשתות החברתיות. כעיתונאי כל יום פונים אליי אנשים שלא מצליחים להיכנס לישראל, או שקרובי משפחה שלהם לא יכולים להיכנס לישראל, ואמרתי, צריך לעשות פה שינוי דרסטי, והשינוי הזה היה פשוט להוציא את הלפטופ שלי ואת הטלפון, ולעצב גרפיקה כזאת שתזעק את הזעקה שלהם בעברית, כדי שאנשים ישמעו את הקולות שלהם. מה שמדהים הוא שלכאורה לא צריך לשכנע את הפוליטיקאים שלנו, הם יודעים בעצמם עד כמה הילדים היהודים האלה חשובים למדינה. We must work together, my friends, to empower the Jewish identities of our youth and to ensure their ties to Israel. אלא שנאומים לחוד ומציאות לחוד. בפועל הפוליטיקאים מדברים, אבל יהודים מהעולם עדיין לא רשאים להיכנס לישראל. I believe that many friends that I know and many people from my age that are thinking about doing Aliyah in a future probably and going and living in Israel for, I don't know, 10 months is something that really helps you to decide. במבצע הצבאי הבא של ישראל, המדינה שוב תצפה כי הילדים הללו ילחמו בעבורה ברחובות האנטישמיים של אירופה. יתעמתו עם מפגינים פרו-פלסטינים באוניברסיטאות, ושההורים שלהם יאספו תרומות. אבל מה שישראל לא מבינה הוא שבכך שהיא סוגרת גבולות, היא עלולה גם לסגור לילדים האלה את הלב. אנטוניה ימין, ברלין. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל. גיא בלילה היה אמור לחגוג בחודש הבא יום הולדת 39. הוא היה בשיא הקריירה, רגע אחרי העונה הראשונה של הסדרה בני אור, שזכתה להצלחה גדולה. זאת שבה סיפר את סיפור ילדותו הקשה, בן לאבא שהתמכר על סמים ומת. לפני כשבועיים נמצא בלילה, מת בדירה שבה התגורר עם אמו בבאר שבע, מותיר מאחור חברים שבורים וקווי דמיון מהדהדים בין מה שהביא אל המסך לבין החיים האמיתיים שלו. ויקה טואן פגש את החברים והמורים מלימודי הקולנוע במכללת ספיר, שמע על מי שראה במצלמה סוג של תרופה, אבל פחד לסיים את חייו כמו אביו. הנה הכתבה. מאוד מאוד מאוד. אני מקווה שהוא שומע. יש מה, במי למה? מצטער, הוא עושה קרמה. ההרגשה מבחינתי שהוא מת בגיל צעיר, בדיוק ברגע שהוא בסיס שלו, שהכל עובד, כולם מסתכלים עליו כיוצר באמת הכי מצליח במדינה כרגע, והוא הולך. איזה פספוס, איזה פספוס. פשוט פספוס, זו הרגשה הכי חזקה אצלי. לא. אתה צוחק, אתה סיכר. זה פשוט בן אדם ש... כמו סופרסטאר. זה כאילו מתאים לו. אני נקרע מבפנים, אני כל היום בראש, אני כל היום שומע פחים, הפחים, הפחים, עם הקול הצעות שלו. אבל זה כל כך מתאים לאישיות ללכת כמו רוקסטאר. הוא פשוט היה כזה, כאילו כל יום הוא חי, כאילו מחר נגמר. התרופה הייתה המחלה, וזה המצלמה. זה היה הכוח שריפא אותו, ואני חושבת שזה גם מה שהרג אותו. אז בעצם כאילו אני בא לקנות גלשן ואתה באיזשהו מקום בא לשמוע. אני רופא. כן. המוות הטרגי של גיא בלילה, היוצר והבמאי של בני אור, אחת מסדרות הטלוויזיה המצליחות בארץ, קורה דווקא בשיא הצלחתו, בזמן שהוא כותב את העונה השנייה של הסדרה, שרבים חיכו לה. רוצים לך עונה שנייה, ואומרים, מהר, תביא את הסחורה, אתה חם, אתה חם, קונים, רוצים, רוצים, אבל א', זה הכאב שלך, זה הפצע שלך. ולייצר את זה שוב פעם, לפי דרישה, בזמן קצר, וזה עולה לראש, ו... זה מאוד קשה להתמודד עם זה. זה מפעם ראשונה שנפגשנו כל החבורה עם גיא וכולם. וואו, נכון, זה עוד בא. תראה, הנה גיא. אוקיי. זה גיא, ג'וני, אלרן, מרקו, אלי, יטושי, דאטו, שי קנות, הבמה השני ומולה.
שאלה ששאלו אותנו הכי הרבה ברחוב זה מה עם עונה שנייה, מה עם... מתי יצא? כולם מצפים לזה, ואני זוכר ששאלת אותו, מה, זה לא מלחיץ אותך לכתוב ככה? והוא אמר לי, שהוא לא כותב לפי הציפיות של כולם, הוא לא מעניין אותו כולם. את יודעת מה? העיקר שניסינו, וזה הכי חשוב. היה בן אדם האחרון שדיבר איתו. הוא התקשר והייתי כל כך עייפה, שהסתכלתי על הצד טלפון, ראיתי גיא בלילה לענות או לא, ואני כזה, טוב, אני אענה לו כבר מחר, כי אני ממש מוטשת וקשה לי לדבר ולתקשר, אבל לא היה לי לב, ומזל שכך. עניתי לו. כי אם לא הייתי עונה לו, ולמחרת הייתי מבינה שהיא עומדת, לא הייתי סולחת לעצמי ולא הייתי יכולה לחיות עם זה. והיו לו כבר תוכניות שהוא קם בבוקר, ויש לו פגישה, והוא מדבר, וזה, וסוגר דברים, והוא היה אופטימי לחלוטין, והוא ראה את יום המחר. אלעד ביטון, החבר הטוב והשותף של גיא לכתיבה וליצירה, הוא שמצא אותו ללא רוח חיים במיטתו לפני כשבועיים, בדירה שגיא התגורר בה עם אמו בבאר שבע. אלעד וגיא קבעו להיפגש ב-10 בבוקר, לשבת ולכתוב את המשך הסדרה. אלעד הקיש בדלת, אבל גיא לא ענה. סיבת המוות הרשמית היא דום לב. אמו אמרה בלוויה שרק אתה ואלוהים יודעים את הסוד שבגללו אתה לא איתנו. גיא היה אמור לחגוג בחודש הבא יום הולדת 39, בראיון לבימאית יעל רומני. כאילו ראה את הסוף הטרגי של חייו קרב, הוא סיפר לה כמה הוא חושש מגורל דומה לזה של אביו, שמת ממנת יתר כשגיא היה בן 24. אני קודם מפחד שאני זהו. מה את הכוונה? אני מפחד לגלות שיום אחד אני זה בעצם אבא שלי. זה נשמע זוי, נכון להגיד דבר כזה, אבל מה שאני מתכוון זה שגם אני יש לי את החייל הקצה כזה, לא יודע. הפרייר שלך מצידי שיקרדו לך רגל. אתה לא נוגע בסמים. אתה בא לערבב אותי? על היחסים המורכבים שהיו לו עם אביו, נרקומן, מכור לסמים קשים, הוא מספר בסדרה בני אור. שם הוא עושה כל שביכולתו כדי לגמול את אביו מההתמכרות, וזה אפילו מצליח. שלא כמו בחיים האמיתיים. הסדרה נפתחת במקרה שקרה לי. אבא שלי מחד התקשר אליי במעצר. תקשיב כפרה, אני עצור פה בתחנת משטרה. אני צריך שתביא לי איזה תיק שלי עם ציוד מחבר שאני גר אצלו. אז דינים, גר חצת תחתונים, אבל אני פה בלי כלום. ואז שהגעתי למעצר, פתאום מצאו שם איזה 20 ג'ולות של הירואין. ואז עצרו אותי, והייתי מזיקים, ואז אמא שלי באה למעצר, ובלגן, וזה טי, ו... שם הוא חווה את האכזבה מאבא שלו. כשאני שיחקתי את הסצנה הזאת, אני זוכר שהוא לא הרפא ממני עד שהוא יראה עליי במסך שאני מרגיש את מה שהוא הרגיש באותה סיטואציה פעם, בעבר. צ'אלי! בואי, אתה רוצה לרוץ אחד לשני? צ'אלי! אז אני יודע שהיה הרבה פעמים שאני כאילו... היה לי איזה אי ודאות או משהו לגבי איך זה נראה, אז גיא היה מסביר לי כאילו כמה הוא סבבה עם זה וכמה הוא מבסוט עליי וכמה... וזה היה ממלא אותי. שגיא, המשוגע הזה מבסוט עליי, זה היה בשבילי הכל. מגיל 6, דבק, אני אצלו והוא אצלי. הגרביים שלו והגרביים שלי, ואמא שלו מכינה לי לאכול, ואמא שלי מכינה לו לאכול. זו תמונה שלנו באודו, ב-2009, שממש גיא נראה אותו דבר, כאילו. כולם נראים ילדים, וגיא נראה אותו דבר. הוא עבד כמעט עשור על בני אור, האמין בתסריט שכתב על הילדות שלו בבאר שבע, גם אם לא כולם בעיר, אהבו את התוצאה הסופית. הילדים פה ששיחקו במחבואים וגולות, גדלו והתבגרו מהר מאוד. ונהייתה פה, אתה יודע, ההתעסקות הזאת, כמו שיש לך בשכונה דלת ובכל מיני מקומות כאלה. זה הגיע לבני אור גם. זה הגיע לבני אור, זה הגיע פה לפינת הרחוב. אתה יודע, כל סדרה, כל סרט, תמיד יהיה אנשים שיהיה להם ביקורת, תמיד יהיה אנשים שיהיה להם מה להגיד, תמיד יהיה אנשים שיציק להם איזה שם או איזה דמות או איזה משהו, בסדר, וזה לגיטימי. אבל זה לא היה קשור, מה שהוא עשה לפה, זה רק תפוס את הגל של באמת, של מה שבני אור הייתה פה בשנות ה-2000, תחילת ה-2000. חבר הילדות של אורן פחימה, שמכיר את סיפורי בני אור מקרוב, האמין בו.
ושמח בהצלחתו. אני גדלתי פה בבני אור, כן? רחוב קטן, מצחיק. פתאום אני מגיע לסינמה סיטי וכל המסכים, בני אור, בני אור, בני אור, בני אור, בני אור, ואנחנו אומרים לה שאומר איפה זה בני אור, הוא אומר לנו בני אור זה רק ישר, ואתה יודע מה כזה? קטע זוי, קטע מטורף. ובאים, ואנשים, ושחקנים, ואנשים שאתה רואה בסדרות, כאילו ממש, אנשים שהם שחקים כבר שנים, רציניים. יושבים שם כולם, באולם מטורף, הוא מזמין את כל השחקנים, וגיא ברם במיקרופון. 400 איש פיפי במכנסיים מרוב צחוק. בניגוד לסיפור החיים הלא פשוט שלו, ובניגוד לבני אור הקשוחה שעסקה בחבורת צעירים אלימה מבאר שבע שסחרה בסמים, גיא היה מוכר קודם כל בזכות ההומור הפרוע שלו. לאן התנדב? צער בעלי חיים? יחסה, ללכותך? זי, למה, מה קרה? הוא לקח את האמת וזרק עליה צבעים של הומור, ההומור שלו. וזה הקטע של הזוג הזה, לוקחים רגעים של זוגות שהרבה הזדהו וממחישים את זה כביכול כאילו אותו זוג הוא מול המראה כל פעם, וכל פעם יש קורות סיטואציות אחרות. דעת מה אם את כזו ליברלית והכל סבבה, כן? אז בוא נקרא לילד שלנו הראשון דימה. נראה לך דימה? מה, את רוצה שיש שומר בקניון? שוב. השחקנית הילי לואיס הכירה את גיא כשבאה לאודישן לפיילוט של בני אור לפני 7 שנים, הרבה לפני שהסדרה עלתה לאוויר. בסופו של דבר את התפקיד היא לא קיבלה, אבל זכתה בחבר לחיים. הוא אמיתי, בלי מסיכות. זה משהו שאני מאוד הרצתי אצלו ולקחתי לעצמי המון. הוא מצחיק, יש לו הומור שנון, הוא חכם, הוא אינטליגנט, הוא רגיש. אני שומע את ההודעות קוליות שלו, גיל, אני אומרת, מבחינתי הוא עוד חי, זה לא הגיוני, זה לא נתפס בכלל. חנוכה שמח לכולם, חבר'ה, אנחנו פה בבן יהודה, בן גוריון, חג חנוכה לכולם. בוא נראה מה קורה פה בכלל. לא הבנתי מה זה, אבל זה נכנס ללב. לגמרי. תראה, איפה כל הצחוק הזה, המתיקות הזאת פה במכללה, איפה כל הקסם הזה? סיגלית בנה, היא מרצה במכללת ספיר, נזקקה לי זמן כדי להבין מי הוא גיא בלילה, התלמיד משנה א', שלא דומה לשום תלמיד שהכירה עד אז. הוא לא הקשיב לחוקים. גם לא הגיע. יש לי פה את רשימת נוכחות. גיא בלילה, 5 חיסורים, והוא בהתחלה לא הגיש תרגילים בכלל. ואמרתי לו, אתה חייב לעשות, אני אכשיל אותך, אתה חייב. אבל איפשהו, לקראת סוף סמסטר א', הוא פתאום שם לי תסריט על השולחן. כזה אובי, לפגוש את אגם, שבו הוא מגלם לוזר שרוצה לפגוש את אגם רוטברג הדוגמנית. ואני פשוט נפלתי. תראה, זה לא אגם רוטברג? איזה אגם רוטברג? מפורסמת? לא, אגם רוטברג השנייה, הלא מפורסמת. בטח מפורסמת. כן, אני אומר לך, זוי. ומכאן הייתה הקצרה הדרך, שנה א', גיא בלילה, ליאק אחרי זאביק, את איבגי, אורי גבריאל ואת אגם רוטברג בעצמה. סחף אותי לאיזו הרפתקה פסיכית לחלוטין. כי מה יש בגיא שמצליח לסחוף אותך, להביא את אורי גבריאל, את זאב רווח, את כולם, את אגם רוטברג? גיא, הוא כמו סם, אני לא יודעת להסביר את זה. אתה לא שם לב במי נישון פסיבי, הוא נכנס לך פנימה ואתה בפנים. לא משנה מאיפה הוא הגיע ומה הוא עשה, הוא ידע מה זאת אומרת, למה שהיא לא תבוא לזרק בסרט שלי בשנה א'. אנשים עשו את זה עם ההורים שלהם וזה, הוא הביא את אגם רוטברג. למה? כי הוא החליט שהוא יביא אותה. יש מצב אולי שנקרא את בר רפאלי או אסתי גינסבורג ונצא ככה ארבעתנו ביחד? לא, אני מצטערת, אני לא מכירה אותן, אבל אם אתה רוצה, חנה לסלו היא חברה טובה שלי, אני יכולה לדבר איתה בשבילך. מה, למוצא שזה? איפה? מוצא שזה אני, מה זה? עסוק, חבל על הזמן. אני שנים הרגשתי שהוא הצלחה שלי. הוא הסטודנט שראיתי, ואולי מישהו אחר היה מפספס אותו. ובדיעבד אני מסתכלת ואני אומרת, אוקיי, אז מה עשיתי? מה זה עזר? החיים שלו זה לא סרט, החיים זה החיים, והסרטים זה הסרטים. והחיים הם נגמרו בצורה כל כך עצובה, שאתה אומר, היה שווה את זה. גיא הותיר סדרת מופת, המון סרטונים מלאי הומור, הרבה תוכניות לעוד ועוד פרויקטים, והרבה חברים ועמיתים שבורים.
שעדיין מתקשים להקל את הסוף הטרגי בסרט של חייו. מבחינתי הוא לא מת. גם... מבחינתי הוא לא ימות אף פעם. מבחינתי הוא תמיד יהיה פה. בלב שלי, במחשבות שלי, בזיכרונות שלי. לנצח נצחים, מבחינתי הוא איתי. גיא בלילה. זהו חשש שמשותף למטופלות רבות, איך לצלוח את הבדיקה האינטימית הקרובה אצל הגינקולוג. התלונות שהוגשו בשבועות האחרונים נגד פרופסור מני אלקלעי ודוקטור גיא רופא ועדויות של רופאים נוספים חשפו את אוזלת ידה של מערכת הבריאות בטיפול בתופעה. כן, תופעה. יפעת עמיאל פגשה שתיים מהמתלוננות נגד אלקלעי ורופא ומביאה עדות חדשה על גינקולוג ממרכז הארץ, נגדו הולכות ומצטברות עדויות על הטרדות מיניות. מה קורה שם מאחורי הווילון כשהדלת נסגרת? הנה הכתבה, תחקירו של יעל עובדיה. זה ממש כאילו אני פותחת פצע פתוח, והכאב הוא כאילו שזה קרה אתמול. אני זוכרת שיצאתי מהחדר, אני זוכרת כמה הייתי פגועה, כמה לא היה לי מי לדבר. מצאתי את עצמי פשוט... ארומה לחלוטין בחדר שם, שהוא עושה לי את הבדיקה. בעצם נמצאתי עם הרופא מול ארבע קירות. הוא אומר לך שזה הטיפול הרפואי, שזה מה שאת צריכה לעשות. מי אני, ילדת 18, שאתווכח איתו ואני אגיד לו שאני לא צריכה את הבדיקה הזאת. אתה שם הטרדה מינית, נקודה. פשוט ככה. אצל הכיסא ברופא, מה הסיכוי? אני חושבת שהם פשוט מנצלים את המעמד שלהם. זה מישהו, כאילו הוא נס לך את הנפש. הוא בעצם מחליט, כשאת יושבת עם רגליים מפוסקות, חצי גוף ערום, מה הוא יעשה, מה הוא יגיד, ואת יוצאת מהחדר, ואת אומרת לעצמך, למי אני אתלונן? מי יקשיב לי בכלל? מה קורה שם מאחורי הווילון בבדיקה הגניקולוגית, כשהדלת נסגרת, וזו רק היא והוא? התלונות שפורסמו בידיעות אחרונות נגד דוקטור גיא רופא ופרופסור מני אלקלעי פתחו תיבת פנדורה. ושני השמות האלה כנראה לא יהיו האחרונים. יש עשרות דיווחים על רופאים שונים כרגע. אתן יודעות עליהן, אבל לא יכולות לעשות עם זה שום דבר. נכון. כי אנחנו לא נפגענו, ואנחנו רק אלה שמאפשרות את הפלטפורמה לשתף ולספר. בהמשך הכתבה, נביא עדות שטרם פורסמה על גניקולוג נוסף ממרכז הארץ. כל הנשים שתשמעו מספרות על הרגע שבו הגבול נחצה בחדר הטיפול. עכשיו הם מעצרו של הגניקולוג דוקטור גיא רופא, שנעצר אמש בחשד לעבירות מין במטופלות שלו. היו המון הערות ביניים כאלה, המון צחוקים, שלפעמים לא הייתי כאילו כל כך מבינה אם הוא חוצה את הגבול. היה הרבה פעמים שהוא היה מחמיא על המראה החיצוני שלי. איך הרגשתי מאמירות מהסוג הזה? התכווצתי מאוד, פשוט לא ידעתי איך לצאת מזה. מיטל, שם בדוי, פגשה את דוקטור גיא רופא כשהייתה חיילת צעירה, והוא רופא בכיר שמאבחן את המחלה הכרונית אנדומטריוזיס שסבלה ממנה. היה מפגש אחד שלקח לי המון חודשים אחורה להבין שהוא לא היה תקין. בבדיקה הגעתי אליו כאלה דימומים לא סדירים, ותוך כדי הבדיקה הווגינלית הוא אומר לי שהוא רואה שאני בהיריון, ואפילו רואה את העובר, ואני התחלתי לפקוד ולהיכנס למעין התקף חרדה, ורק אחרי שהוא ראה את התגובה שלי, הוא בעצם אמר לי שסתם שהוא צחק, שזה לא באמת, אני לא באמת בהיריון, הוא רק רצה לראות איך אני בעצם מגיבה. והמשכתי לפקוד. ולהיות בהיסטריה שלי, שאני עדיין חצי ערומה על המיטת טיפולים. ואותו רגע הוא מחליט להגיד לי כמה זה חשוב לבצע בדיקת שד, למרות שלא היה לי שום תלונות על כאבים בשד, ולא, כאילו, לא הייתה שום סיבה שאני אעשה, אבל איכשהו עם כל הבכי והיסטריה וכל זה הוא הצליח ללחוץ עליי, והסכמתי להיכנע לבדיקה, ומצאתי את עצמי פשוט
ערומה לחלוטין בחדר שם, שהוא עושה לי את הבדיקה. הוא כירורג שד? לא שאני יודעת, לא שאני יודעת. ודרך אגב, לפני כמה חודשים עשיתי בדיקה לראשונה אצל כירורגית שד, שביצע גם את הבדיקה עצמה בצורה אחרת לגמרי. אז אני גם לא יודעת אם הבדיקה עצמה באמת בדקה משהו, שזה היה לצורך אחר, כי זה היה באמת אופי שונה לחלוטין של הבדיקה. מיטל ממשיכה להגיע לדוקטור רופא לטיפולים, והוא מציף אותה בהודעות טקסט מטרידות. הוא כתב לי, אולי תקפצי ברביעי למרפאה באיכילוב, ואמרתי לו שאני אקבע את התור, הוא אמר לי, יופי, ככה אני שומר אותה, חייבת לי כל הזמן, דווקא מתאים לי. תצטרכי לחשוב בגדול הפעם בשביל להודות לי לדעתי, על הכל יש מחיר, בבית חולים 10 זה לא מאוד רומנטי. מה את מבינה באותו זמן מההתכתבויות האלה? באותו זמן זה היה תוך כדי שהייתי מאושפזת, ופה כבר הבנתי חד משמעית שאין פה מקום לבלבול, שכבר ההודעות פה באמת חוצות איזשהו גבול. כשהעדויות על פרופסור מני אלקלה התפרסמו, קרן, שם בדוי, לא הופתעה. פתאום אני רואה כזה את התמונה שלו. אני כאילו אומרת, וואו, פשוט ידעתי. כאילו, ידעתי באיזשהו מקום שיום אחד יבוא ואני אראה את השם שלו בהקשר של הטרדות, כי זה היה לי ברור שאם הוא עשה את זה, הוא יעשה את זה לעוד הרבה. גם בסיפור הזה, גניקולוג בכיר עם רזומי עשיר הטריד נשים רבות בזמן הטיפול, כשהן תלויות בו לחלוטין. אני חושבת שהייתי צריכה להגיע לברר את התוצאות של הבדיקה, ולא הייתה אמור להיות שום בעצם בדיקה פנימית או משהו כזה. ובאיזשהו שלב הוא אמר לי, טוב, אני צריך לעשות לך איזושהי בדיקה. ואז הוא נעל את החדר, קצת הלחיץ אותי את האמת שהוא נעל את הדלת. ישבתי על המיטה, ובאיזשהו שלב פתאום הרגשתי משהו לא נעים. כאילו הרגשתי שמשהו עורך שם יותר מדי זמן. הוא עשה בדיקה וגינלית, הכניס את היד, ואמר לי, תקבצי, תרפי, הוא נגע במקום שלא נוגעים, כאילו הכניס את האצבע והוציא, ניסה לגעת בנקודת גירוי כזה, והרגשתי שזה לא, אין שום קשר לבדיקה. כשהסתכלתי למטה, כשהוציא את היד, הוא היה בלי כפפה. זאת אומרת, היד שלו הייתה בפנים בלי כפפה. בדיקה שהוא לא היה אמור לעשות. הרופא יודע יותר טוב ממני, זאת אומרת, אני סומכת עליו. מאיפה אני יודעת אם צריך או לא צריך. מה שכתוב בקוד האתי שלנו, שהביקור צריך להתחלק לשלושה חלקים, ובכל שלב יש הסבר למטופלת מה הולך להתבצע, מה מתבצע ומה יתבצע בלשון עבר. ברגע שישנה אסימטריה, שהמטופלת היא חשופה, המטופלת היא שוכבת, המטופלת היא בחשש, המטופלת היא זאת שיש לה את הבעיה, ומישהו או מישהי נמצא בפוזיציה שהוא לבוש, שהוא לא יושב באותו גובה איתה, הוא לא חשוף, במצב אסימטרי כזה חלה חובה עלינו לקנות את ההרגשה הכי נוחה והכי בטוחה למטופלת, ואנחנו יודעים איך לעשות את זה. אז מתברר שיש קוד אתי מנוסח היטב, אבל במציאות כמעט ואין אישה שלא חוותה רגע משפיל, מזלזל או בוטה בסיטואציה הזאת. יש נשים שמספרות שהרופא תופח להן על הברך. פתחי, יאללה. הערות מיניות לא במקום, הערות על המשקל. בזמן הבדיקה בפועל, הוא אמר לי, אני אוהב שהשמנת, זה יפה לך, התעגלת במקומות הנכונים. לא נותנים למטופלת פרטיות כאשר היא מתפשטת ומתלבשת, הרופא יושב וצופה בה. יחס לא נעים, חוסר הקשבה, חוסר אמונה, פיקפוק אפילו, חוסר הסכמה לשמוע מה שהמטופלת רוצה לספר, ביטול של דברים שהיא אומרת. הגר ורביד מנהלות את קבוצת הפייסבוק המלצות ואזהרות על רופאים גניקולוגים וגניקולוגיות. זה חדש. זה שם שחוזר על עצמו, אבל זה לא... לא יודעת. אלא שלצד המלצות, שפות חדשות לבקרים עדויות על רופאים מטרידים. המטרה שלנו בסופו של דבר בקבוצה היא לאפשר מרחב בטוח לנשים שמרגישו יותר בטוחות להגיע לרופא. שהם ידעו שברגע שהם קובעות תור לרופא, הם יכולים לחפש את השם שלו ולראות אם הרופא הזה הוא רופא מקסים או שהוא רופא שהוא לא נעים וכדאי להתרחק. יש גם חוויות שליליות והתנהגות אלימה של רופא או התנהגות פוגענית. יש לא מעט שצריכים לחשוף עדיין. על רופאים שונים. כן. כמה אתם יודעות להגיד? עשרות. זה כל כך גס שאת פשוט שואלת את עצמך, איך בן אדם מעז לעשות דבר כזה? ויש רופא אחד ששמו עולה לא מעט בנוגע להתנהגות פוגענית ובוטה. את שמו עדיין לא ניתן לפרסם, עדות אחת כזאת שהגיעה אלינו היא של מאיה, שם בדוי. לפני 5 שנים בערך
נכנסתי לבדיקה רפואית, שבה נאמר לי שיש לי ציסטה בשחלה, והלכתי לרופא המדובר, ואני לא יודעת איך השיחה סטטה, באמת, זה... אני לא יודעת, כי אני לא גרמתי לזה, את מבינה? אני מנסה לחשוב אם עשיתי משהו לא בסדר, איך זה הגיע לשם. אבל הוא עשה לי בדיקה רפואית בהתחלה ידנית, ואז הוא הוציא את האצבעות שלו, והוא לקח אותן, והוא פשוט הסניף אותן 3 שניות, הוא עושה... איזה ריח טוב. ואני הייתי בשוק, כי אני יושבת בכיסא של טיפולים, עם הרגליים מפוסקות, חצי ערומה מהחלק התחתון ומטה. אני כולי פגיעה, אני כולי שבירה, אני כולי חשופה. והוא עושה מעשה שזה אפילו חולני, זה מטריד, זה דוחה. ואחר כך התיישבתי מולו, מול הכיסא מחשב, הוא רוצה לרשום את הסיכום טיפול. ואז שוב הוא סטה עם הנושא ושאל אותי אם יש לי בן זוג, ואמרתי שכן. ואני שואלת אותו למה הוא צריך לדעת את זה, ואז הוא אומר, סתם, כי אני מחפש מישהי לנסוע לחופשה. והיו לי תוכניות לחופשה ממש שווה, אבל אין לי מי לנסוע. אני לא מבינה איך הגעתי לסיטואציה הזאת, שאני יושבת חסרת אונים לחלוטין מול רופא מומחה, שלמד 7 שנים רפואה והתמחה 7 שנים, ואני לא מבינה בכלל איך הוא מעז לעשות דבר כזה. 133 תלונות הגיעו למשרד הבריאות בשנים האחרונות. 133 תלונות על הטרדות ותקיפות מיניות. מתוכם 20 עדיין פתוחות. כל השאר נסגרו, ורופא אחד נשלל לו הראשון בתוך כל הדבר הזה. איפה המערכת? למה יש את כל הטיוח הזה? זה לא עובר הלאה לפרקליטות, זה לא עובר הלאה לשום מקום. יצא לי ללוות כמה נשים בתהליך הזה שהן מעבירות את המכתב תלונה למשרד הבריאות ולקופות החולים. ואחרי חודש את מקבלת מייל מהקופת חולים, בדקנו את תלונתך, לא נמצא שום דבר לא תקין בהתנהלות הרופא. יום טוב. אני לא הלכתי להתלונן, אני גם בטוחה שנשים אחרות לא הולכות להתלונן. נשים נאנסות ולא מתלוננות. זה דברים שלא יוצאים לך אחר כך מהלב. זה לא יקדם אותי, זה רק יפתח פצע, זה יכאיב, זה יעשה יותר אולי נזק אפילו. מי יקשיב לקול שלי? תראי, הדמעות שלי, עד לא יודעת, אני נפגעתי ולא היה לי לאן לפנות. החלטנו ללכת להתלונן למשטרה, ושוטרת התחילה לשאול אותי כל מיני שאלות, וסיפרתי לה ככה פחות או יותר, ובאיזשהו שלב אמרה לי, תקשיבי, את יכולה להגיש תלונה. קחי בחשבון שזה מאוד לא פשוט, זה משפט, ואת צריכה לעמוד מולו ולהגיד מה הוא עשה לך. אני לא יודעת כמה את בנויה לזה. בכל מקרה, אני מפקפקת בעצמי מה שהיה צריך להיות או לא, אז אני אגיש תלונה שהשוטרת אומרת לי שזה תהליך לא פשוט. ואני חייבת להגיד שאני די מתלבטת אם להגיש את התלונה או לא. אני לא רוצה שזה יהיה עוד מקרה שיש עליו באז רגע אחד, ולמחרת שוכחים מזה בעצם וממשיכים לקבוע את התורים אליו כרגיל. ככל שנשים מתחילות לדבר, זה נותן אומץ לבנות נוספות לדבר בעצם ולהודות שקרה משהו שהוא לא בסדר. הוא לא יכול להמשיך לעבוד בתפקיד הזה חד משמעית. ועכשיו שאני יודעת שלא סתם דמיינתי, אז בכלל נותן לי את הכוח. לנשום עמוק אחרי עדויות כאלה, זאת תגובת משרד הבריאות. בשנים האחרונות התקבלו במשרד 133 תלונות על הטרדה מינית והתנהגות שאינה הולמת כנגד רופאים מתחומי התמחות שונים ובעלי מקצועות רפואה נוספים. הטיפול במרבית התלונות הושלם, אלו שטרם נסגרו נמצאים בהליכי בירור, שחלקם מורכבים ומערבים בהליך את המשטרה, הפרקליטות וגורמים נוספים. עורכי הדין של שני הרופאים שהוזכרו בשמם בכתבה בחרו שלא להעביר תגובה. מחר הבוקר תבקש המשטרה בבית משפט השלום בחיפה להאריך בעוד 5 ימים את מעצרו של דוקטור גיא רופא. עכשיו, רוק קסאח, אבל עם טוויסט. מורד צ'נן נולד בירושלים למשפחה טורקית ממוצא ארמני שהגיעה לפה חודש לפני מלחמת ששת הימים. בגיל 18 הוא הקים עם חברים ישראלים ופלסטינים את מלך אש, להקת רוק כבד עם ניחוח תנכי. להקה שהפכה לסיפור הצלחה בינלאומי עם סיבובי הופעות ואלבומים. צ'נן, שמוכר בקרב חובבי המטל,
חזר בזמן הקורונה למועדון הירושלמי שבו החל את הקריירה. איתמר מאירי ונועה אקסינר פגשו אותו, שמעו ממנו באנגלית, בעברית, במוזיקלית על מסע מעורפל של זהויות בין מזרח ירושלים לאירופה. הנה. The last time you've been on stage was? When the corona started. End of February. So where are we going? לאן הולכים? הבן אדם שהולך לעלות עכשיו לבמה... מתי כספי! זה לא מתי כספי, זה יותר כמו מתי כספי. Born in Jerusalem. נכון? ירושלמים תרימו! עבוד הזה, אמצי סאונד. הוא אמצי ז'אנר, והצלחנו לתפוס אותו פה בארץ, ואנחנו מזמינים אותו לשיר איתנו שיר מהאלבום החדש שלנו, Mountain Fever. ואני צריך שתרימו את האימא של המקום. יש מדי! מה נשמע חבר'ה? I said, let's go fucking battle! Oh, yeah. Wow. Well, there weren't all these buildings before. No? No, it was like completely just a road. I used to skateboard here. Over here? Yeah, here, back that road. That was like the scary road, we called it. את מורת שנן, ותיקי סצנת הרוק הירושלמי, תזכרו בשם MC. מוזיקאי מכונן שנולד וגדל בעיר והפך לסיפור הצלחה בינלאומי. בגיל 18 הקים להקת רוק כבד עם שני חברים ישראלים וחבר פלסטינים בבית לחם וקרא לה מלך אש. שם עברי שנכתב באנגלית. מעורפל זהויות, בדיוק כמו האיש שעומד מאחוריו. גאון מוזיקלי שצמח הרחק מאור הזרקורים, הוא אשם עלו עוול בחפו בתמיכה בקט השטן והפך לכוכב בינלאומי. It was the 80s and metal was kind of like becoming mainstream and stuff. So you start getting exposed to it, and I did get exposed to it, you know, at a young age, and I fell in love with it. Just the guitar sound, it made me feel actually warm and cozy. You know, it's like, oh, yeah, it's like burping, you know, I felt good. את המוזיקה שלו לא תמצאו בגלגלץ, אבל בעולם הגדול יש מספיק מקומות שמקבלים באהבה heavy metal אגרסיבי עם נגיעות מהמזרח התיכון. Now I say actually heavy metal is the soundtrack to the Middle East. It's just what's going on there keeps you on your toes, and this music does as well. So it worked for me. I just got hooked. ההצלחה הגדולה הגיעה אחרי שהלהקה עזבה לחול, להולנד, סיבובי הופעות, פסטיבלים, מעריצים, והסי, חוזה הקלטות עם אחת מחברות התקליטים הגדולות בעולם בז'אנר האבי מטל. Greetings everybody, this is Ash Madai from the band Malakash. You're listening to Sunday Nightmare on K103. אבל הסיפור של MC, אש מדי בשם הבמה שלו, הוא הרבה מעבר למוזיקה והצלחה. זה סיפור על אדם שהמונחים הכל כך בסיסיים בעינינו, זהות, שייכות, בעבורו ממש לא קיימים. Literally, the life story starts with Armenian displacement of people, to say it very diplomatically. And since then, we're kind of like strangers in a strange land, although we're natives also. What is my identity, you know? So I kind of say it easy, like I'm expat parents, born in Jerusalem, so I'm a Jerusalemite. Jerusalem. That's the most thing I call home, Jerusalem. MC נולד בירושלים למשפחה ארמנית טורקית. אביו היה איש עסקים שניסה את מזלו בעסקי החליפות בישראל. אל הארץ הגיע בתזמון לא אידיאלי בלשון המעטה, חודש בדיוק לפני מלחמת ששת הימים. That was kind of like an interesting welcome to Israel. They line up the people in the neighborhood to know who they are in case there's hidden soldiers, normal.
And they start talking to my dad, but he only spoke Turkish and a little English, and he's not answering. They thought he's doing Geneva Convention shit, you know? They told him to put the Turkish flag there on the house, yeah, and then they start knowing that's where the Turkish guys live. טורקי ממוצא ארמני שנולד וגדל בישראל, למד צרפתית בבית ספר קתולי, השפה החזקה שלו היא בכלל אנגלית. את העברית למד מהפנקיסטים בכיכר ציון. לא יהודי, לא מוסלמי, לא פלסטיני ולא ישראלי. גר בתפר שבין הגבעה הצרפתית לשכונת שואפת. בסלט כזה, לך תדבר על זהות ולאום. Many think I'm Jewish. So once in the Netherlands, fuck off you Muslim, and the next venue someone put a note. Don't tell lies, Jew. It's annoying. It's unnecessary. That's the identity problem. If you know how to speak Arabic and you're born here, but you're not blonde, you're Chetzi Arabi. When I got the Dutch passport, it was like, it's one of those Arabis that went abroad and got a passport and came back. כמעט שנתיים חלפו מהפעם האחרונה שאמסי היה על הבמה. ההופעות בקיץ האחרון בוטלו, אז הוא חזר לירושלים. הקורונה החזירה אותו הביתה. לכתוב קצת וגם לבלות עם המשפחה. במרכז העיר קשה ללכת איתו יותר מ-100 מטר בלי שמישהו ייגש לומר שלום, לחבק. עיר קטנה ירושלים. גיא, אם עזבת אותה להרבה שנים, תמיד יהיה מי שיקבל אותך בזרועות פתוחות. היי, איך אתם? אתם מפריקים אנשים. לא מטעם לא סי. אני יודע, זה עבר. הפרנצ' אוניון סופ היא הכי שאני אהבתי. היא נותנת לי כאילו... shit loads. Even when I was in quarantine in the hotel, they dropped it off for me. Yes! אחד החברים הטובים הוא רובן בייזר, הבעלים של הפאב מייקס פלייס. החיבור בין השניים היה מיידי, רובן אפילו הצטרף למסע הופעות של הלהקה באירופה וחזר עמוס חוויות. בברצלונה גיליתי פעם ראשונה בחיים שלמדל יש קהילה. הלכנו, ידענו לאיזה פאב ללכת, פגשנו בחור אמריקאי שבכלל מצא את עצמו לבד בברצלונה, לא ידע מה לעשות עם עצמו, אבל ידע אם יגיע לפאב של מטלהדס, הוא יכיר אנשים טובים, וידריכו, יכוונו אותו. They didn't check me in the airport like crazy because he was with me. That was a little embarrassing. I thought I could do better. No, but then I go, oh, man, I'm to show the lady on Spotify. He's a rock star. He's on Spotify. מאז ומתמיד סבלה סצנת האבי מטל מתדמית אפלה, שנויה במחלוקת, לגמרי לא באשמתה. רק מעטים מאיתנו אני מעז לנחש, מכירים את סוגי המוזיקה הנכונים טראש מטל או דאף מטל. המסר של הלהקות הוא המוות, עבודת הסתה, הערצת השלילה והרוע. בשנות ה-90 סערה הארץ וירושלים בפרט מעדויות על פעילות אכזרית של קאט השטן. שמענו מדי פעם פה מוזיקה. מוזיקת רוק כבדה וצעקות. האצבע המאשימה הופנתה לעבר אנשי הרוק הכבד, לבושי השחורים וארוכי השיער. באחד המקומונים הירושלמים פורסמה כתבה שקשרה את אמסי והלהקה שלו, מלך אש, לטקסים פולחניים אלימים. You can do a horror movie like The Exorcist, which is words, blasphemers, acting, showing it, but people go, oh, it's a movie. But if it's a song, the lobby was very weak, so they can attack it as like, oh, it's gonna kill people. When you see people hand-banging and everything. You've ever seen people praying? Same thing, huh? Exactly. I mean, it's a ritual. Except less people die. This is acquired taste. It's like an extreme sport. Does everybody jump from a ramp with a skateboard? No, more people play football. It's more accessible. It doesn't have to become mainstream. לרגל ביקורו הממושך של הכוכב הירושלמי בארץ הקודש, החליטה סצנת המטה לארץ ישראלית לעשות כבוד לאחד מחלוציה ולהזמין אותו להופיע עם להקת סאבטרניאן מסקרייד בפסטיבל רוק במועדון הצוללת הצהובה, המקום שבו הקליט את אלבומו הראשון. היי, גייס. היי. שלום. היי, היי, מן. מלא הרכבים מכל העולם לקחו את הסאונד הזה. שהומצא ממש כאן, כאילו. אז היה לנו חשוב להביא, כאילו, לעשות את האירוח הזה כאן בירושלים. He did something that no one did before.
from here. די מהר, אמסי מגלה שהשתנו כמה דברים על הבמות בישראל. Highlight of my life. כן, גם למטליסטים הקשוחים יש צדדים רכים. בכלל, זו קהילה לכל דבר. קטנה, מגובשת. היתרון של נישה זה שאתה יודע עם מי לדבר, אתה יודע איך לדבר, ויש קהילה והיא מקיפה אותך והיא עוזרת לך, ואנחנו לפחות חווים, כאילו בסבתרניה מסקרד, שרק תוכפים אותנו יותר ויותר למעלה פה. אני לא מרגיש קושי כישראלי בקטע הזה. השיר הבא, אני רוצה להזמין מישהו. הדמו הראשון שלנו זה נקלט פה, ב-95. האלבום הראשון נקלט פה, ב-96. מסובבים כל העולם וחוזרים לירושלים. Always. Let's go fucking battle! רגע לפני שהוא עוזב את הארץ בחזרה לאירופה להמשיך את הקריירה שנגדעה, מורת שענן, אמסי, השמדני מלך אש, חזר למקום שבו לאף אחד לא אכפת אם אתה ארמני, טורקי, ישראלי או ערבי. אני לא חושב שיש מישהו בתעשיית המוזיקה בארץ שיש לו סיפור כמו של ה-MC יש. הייתה לנו הזדמנות לעבוד איתו. מתי היית מופיע בארץ סוף סוף? When we make a new album, definitely we'll come back. תמיד כיף. מטל, סוג של מוזיקה. בגיל 94 הלך בסוף השבוע לעולמו סידני פורטייה, שחקן הקולנוע וזוכה האוסקר הראשון לשחקן אפרו-אמריקני בתפקיד ראשי. פורטייה נולד למשפחה ענייה בפלורידה, שמוצאה בקריבים. הוא היה פורץ דרך, מילא תפקידים שלהם הייתה השפעה על מאבק השחורים לשוויון באמריקה של שנות ה-60 וה-70, כחום הלילה, פורגי ובס, נחש מבעל לסעוד וחמש נזירות וגבר. בשנת 2002 הוענק לו אוסקר על מפעל חיים, וב-2009 העניק לו ברק אובמה את מדליית החירות הנשיאותית. סידני פורטייה. פעוט כבן 3 הובא הערב לבית החולים שערי צדק במצב קשה, אחרי שטבע בברכה פרטית בצימר, במאחז אש קודש. כרמל דנגור כתבתנו בשטחים, מצטרפת אלינו, מה קרה שם, כרמל? שלום דובי, כן, מדובר בפעוט כבן 3 שככל הנראה טבע ערב בבריכה פרטית בצימר במאחז אש קודש בבנימין. מד"א פינו אותו לבית החולים הר הצופים בירושלים, כשהוא במצב קשה, מורדם ומונשם. לא מדובר במשפחה שגרה במאחז אש קודש, אלא במשפחה שהתארחה בצימר. עוד לא לגמרי ברור איך טבע הפעוט, אבל ממה שאנחנו מבינים כרגע מהמשטרה, אין כרגע שום חשד לפלילים. אחד הפרמדיקים שטיפלו בפעוט, פרמדיק מד"א, אמר הפעוט שנמשה מהמים היה בהכרה מעורפלת וסבל מהיפותרמיה. הענקנו לו טיפול רפואי ראשוני שכלל חימום, מתן תרופות והנשמה, ופינינו אותו להמשך טיפול בבית החולים כשמצבו קשה ולא יציב. כאמור, פעוט כבן 3 במצב קשה, אחרי שטבע הערב בבריכה פרטית בצימר בבנימין. פונה להדסה הרצפים. תודה רבה לכרמל דנגור. תודה. נצא להפסקה של דקה אחת, אחריה התחזית המלאה לשבוע הקרוב. מיד בתוכנית, עינב גלילי, סוזנה סלמון, דביר בנדק, אורית אורוביץ ברם, וגם החופשה הבאה של כולם. אנחנו בחניון התת קרקעי מתחת לבית חולים שיבא. אפשר להכניס לכאן יותר מ-300 מטופלים, כן? אז זה באמת... חדשות טובות. מיד אחרי החדשות.
ככה היא מציעה להתמודד עם הבעיה הזאת. שיהיה שלט, אני אכניסה לערבים. שילכו לחברים שלהם, לבנון, סוריה. התפוצות. זה יכול לשרוף את כולנו. זה מלחמת קודש ואתה לוחם צדק, סבבה? את הולכת, אין לך בית לחזור אליו. תורידי את הנשק עכשיו! אולי תמשיך לי פה לבריכה, תרצצי קצת ערבים! בובות, בובות. שעת אפס, סדרה חדשה, שני, אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. תחזית מיד אחרי החסות. התחזית בחסות. עברתם את גיל 60? יש חיסונים לדלקת ריאות. גם בביטוח המשלים, הרופא המטפל לרשותכם. די-סיטי, עיר העיצוב והבילוי החדשה של ישראל. חורף מרים ראש, מחר ירידה קלה בטמפרטורות, גשם יחל לרדת אחר הצהריים, ייתכנו סופות רעמים, בעיקר במרכז הארץ ובדרום, במהלך הלילה, הגשמים ייפסקו בהדרגה, בימים שני ושלישי תחול ירידה נוספת בטמפרטורות, הן יהיו נמוכות מהרגיל העונה. התחזית בחסות. עברתם את גיל 60? יש חיסונים לדלקת ריאות, גם בביטוח המשלים, הרופא המטפל לרשותכם. די-סיטי, עיר העיצוב והבילוי החדשה של ישראל. סיימנו, נאמר לכם שמהדורת השבת וכתבות המגזין נמצאות בערוץ כאן חדשות, ביוטיוב, טוויטר, פייסבוק, גם באתר וביישומון של כאן. תודה לליאת מארברגנות שמתרגמת אותנו לשפת הסימנים הערב. מיד אחרינו ערב שי שטרן. שיהיה לכם המשך ערב נעים, שבוע טוב. תודה.